ובקאמה דף סמכי אשר הוא מתחיל בעזרת השם, שורה רביעית בנקודתיים. גוף הזכרנו בדף הקודם, עומר רב. כשאדם גונב מחברו וצריך לשלם, אז קרן משלם כאין שגונב. כמו השווי של הגניבה בשעס הגניבה תשלום מי כפל ותשלום ארבע וחמישו, אם הוא טוב אחר מוך אשר הוא עושה, אז משלם כשעס עמוד בדין. כמו שהבהמה שווה, משעש עמוד בדין. מה איתה מדריו, מה מקורו לכך? אז כמו שראינו בדף הקודם, עומר מקרו כתוב הפסוק מיותר, גניבה וחיים. אמרי כומר החמונה חיים וגניבה, אחייה לקרן כאין שגונב, תחייא אותו, תשלים אותו, אפילו שכעת שווה פחות, הוא משלם כאין שגונב. אומר טויספס, וזה גם המקור שכיפל בדל... בדלת ואי זה כשס המועדה בדין. כי משמע שדווקא גניבה את הקרן, זה אחייה, אבל כיפל ואבו בחמישו כשעה המועדה בדין. בהסברה לכך אומרים הראשונים, קרן החיוב חל בשעה סגניבה, מה שאין כן כיף וד' ואי הרי אם הוא יודה הוא יהיה פטור, אז מתי חל החיוב בשעה סמודי בדין כשבאים מדים ומעדים, ולכן שמים זאת אז. עומר רב שישס אמיניה, אמרתי כנאים ושוכיב רב עומר לא שמעיית, רב אמר מ"ם רזו בשעה שהוא נמנם וישן, כי זה לא נכון, דתעני בברייסה, אדם גנב בהמה קחושו, והשמינו. הגנב פיתם אותה. משלם תשלום מקיף ותשלום אבו בחמישו, כי כן שגונב. הגימור הבין הרב שישה סביבין, שרב שאמר שתשלום היקף ודלב יקשש עמוד בדין, זה בין אם הוא השביח, בין אם היא שפכה ממילא, בין הכחישו ביודיים, בין אם הוא כחישה ממילא. אבל כאן כתוב שאם הוא השמין אותה, המשלם רק כי כן שגונב, אומרת הגמור העמרי. משום דומה הגנב טוען לבעל לב... הבית. לב... הנור פתים נבעת שקלס אני פיתמתי ואני השבחתי אותה ואתה תשקול כנגד הפיתום, ודאי שלא. הרב דיבר באופן שהשביחה בדומים שהוכרו בהמות בשוק או שהתפטמה המליאה אז משנה כיפה בד' ו כמו שס עמוד בדין. תושמה למד ואברייס ששמינו הוא גנב בהמה שמנה והכחישו הגנב הכחיש אותה ביודיים או שהוא העביד אותה יותר מדי היא עבדה קשה אז היא הכחישה, או במקל הוא היכה אותה והכחישו. משלם אם תשלום מי כפל ותשלום ארבע וחמישו, כאין שגונב, ולא כמו שרב אמר. אז אמת, מכפל הגימוריה לא הקשתה. כי כפל הגימוריה הבינה שכיוון שהוא יכחיש אותה ביודיים, אז לא מסתבר שהוא ייפטר מהחיוב כפל שחל בעצם מחמת הגניבה ובשס הגניבה הייתה שמנה. אבל מדלת והאי, שבשס הטביחי כבר הייתה כחושו, אז מזה הקשו על רב, אומרת הגימוריה, אוסם נעמיה, מישהו נעמי, מדמרין נעמי, נעמי. אליה, מה לקרות לו כולו, מה לקרות לו פלגה? מה להרג את כולה, מה את חציה? דהיינו, כשאנחנו באים לשום בטוויחי לשלם ד' וא', אנחנו אומרים, כמה הבהמה הייתה שווה בשעה שעשה כאן אנחנו אומרים שהטוויחי התחילה בשעה שהוא התחיל להכחיש אותה, כאז הוא העמית אותה, הוא התחיל להעמית אותה, הוא העמית אותה לאט לאט, עד שבסוף הוא שחט אותה לגמרי. אז לפי זה מדובר בברייסל לא במחירה אלא רק בטביחה. אז בטביחה אני אומר, הטביחה כבר התחילה בשעה שהוא הכחיש אותה, לכן הוא משלם לפי שמינו. כי כה אומר רב שמשלם כמו שעה סמודי בדין, ביוקר וזולה דקו אמר. אם זה השתנה מחיר מחמת יוקר וזול, לא מחמת שהוא הכחיש אותה ביודיים. כמו כן, או אם היא השמינה או הכחישה ממילא, לא על ידיו. איך דומה, ורא תגמור באיזה אופן דיבר רב. אי לימד מקורש אבי זוזה, הוא גנב במה שהייתה שווה זוז. ולבסוף, בשעה שהיא נבדה לא שביה ד' זוזה. אז בזה הוא אמר, קרן קיין שגונב, הוא ישלם רק זוז על הקרן? דה רבה דה רבה? האם נאמר שהרב חולק על רבה? דומה רבה. איימן דה גוזל חבית דחמרי מחברי. הוא גזל מחברו חבית יין. מיקור רבי שס הגניבה שביה זוזה. החבית הייתה שווה זוז אחד. ולבסוף, לפני שהיא נבדה, שביה ארבעו זוזה. תברוי שעשי, אם הוא שבר את החבית בידיים, או שהוא שתה את היין, משלם דלת. אידבר ממילא, משלם זוזה. וראש שמביא מהגיבור בא מפקיד, שכל זמן שהחבית בידו, והיא נמצאת בעין, בעין, אז ברשוס הבעל הבית היא. ולכן כשהיא התייקרה ושבה דלת, אז בעל הבית תתייקר לו. אז בא כעת, והוא שובר, או שהוא שותה, אז יש כאן סיבה חדשה לחייב אותו על גזל. הוא גזל פעם ראשונה, עכשיו הוא גוזל שוב, שזה שווה דל, והוא שוב גוזל את זה, הוא שבר את זה, או שהוא שתה את זה. ממילא משלם את הקרן של הרבוזוזיה. אבל אם זה נשבר ממילא, אז על מה אתה מחייב אותו? על שעש אגזל, ושעש אגזל זה שווה רק זוז. ממילא אומר רש"י, וגבי טביחי ומחירה אה וכי טברו איש אז איך רב יאמר שאפילו שהייתה טביחי, או מחירה אז קרן כאין שגונב דהיינו רק זוז, ורק את הדלת ואי הוא ישלם כשסע מודה הבדין, לפי דלת. רבי עקיבא יגא מקשה, מילא טביחה זה כמו תברוי שעשי אבל מחירה, בוודאי באופן שהמחירה לא חלה כי זה לפני איוש, רבי עקיבא יגא נשאר בצורך על דברי רש"י. אומרת הגמור עמרי, אין אוחנה מה, אם התייקרה גניבה, יש סיבה חדשה לחייב על הטביחה כמו שהרבי הסביר, אז רב מודה. כי קום הרב, במקרה הפוך, כגון דמיקור בשעס הגני שבי דלת. ולבסוף, בשאסא טביחו מחירא שבי זוזה. אז קרן כאין שגונב, מהפסוק גני ובחיים, הוא ראשון על הקרן ארבע. תשלום כיפה ותשלום רבו בחמישו, כשעס המועדה בדין, לפי שווי של זוז אחד. מביא הגימורת טונר רבי חנינה לסיוע לרב. רבי חנינה הביא ברייסה שמסייעת לרב. למד מברייסיה בעל הבייס שטוען טיינה גן בפיקוד. היה שם עם אחינום, והוא טען זה נגנב ממני, ונשבע. והוידו שהוא נשבע לשקר, ובואו עדים שהוא נשבע לשקר והוא עצמו גנב זאת. אז תלוי, אם עד שלא יבואו עדים אוידו, אם הוא הודה לפני שבאו העדים, משלם קרן וחוימש ואושום. אז יש הוא נשבע לשקר, יש אשם גזיילויס, ותשלום של חוימש. הוא משלם את הקרן, ועוד חוימש. דהיינו עוד רבע, שאחר כך זה חוימש, למשל אם זה שווה ארבע. אז רבע מארבע זה אחד, מוסיפים אחד משלם חמש, שהחוי מש זה חמישית מהסכום הכולל כעת. אין כאן כאלף, כפל, כי כמו שלמדנו, מוידי בקנס פוטו. אבל משבואו איידים, קודם כל באו איידים, הוא התחייב בכפל, אחר כך אוידו, שהוא נשבע לשקר, משלם תשלום מי כפל, כי באו איידים שהוא גנב, שהוא טוינטן אסגנב, טוינטן אסגנב, הרי משלם כפל, ואושום, על זה שהוא נשבע לשקר, וחוי אוי ללאי בכפי לוי. הרי החוימש והכפל שניהם משלמים אותם לביילים. אז הוא יוצא ידי חובת חוימש וכפל באותו תשלום. דיב רב ינקב, אבל עברה מדגיש מיד כמו שנראה בגימורי, שזה דווקא באופן שיוצא שהחוימש והכפל הם זה אותו סכום בדיוק. אם זה לא אותו סכום, אז הוא לא יכול לצאת ידי חויבס. חוימש, שזה כפורה על השבוע שקר, אם זה לא אותו סכום, צריך להיות ניכר, צריך להיות השויבי של החוימש. אם זה יוצא בדיוק אותו שויבי, הוא יוצא ידי חובת החוימש בזה שהוא משלם את הכפל. ואחר כך אומרים, כתוב ואשילה מויסוי ברוישוי וחמישי סוב יוסף אולוב ברוישוי מור מינם משתעלם בראש, שמשלם רק קרן, כמו שכתוב ואישי וששומו, שזה הקרן שהוא אשם לו, הוא חטא עליו. פסוק אחר כתוב וששומו יוביל השם. דהיינו, אם הוא משלם רק קרן, מור מינם משתעלם בראש, מויסי וחומש. מור מינם משתעלם בראש, שיש חיוב של כפל, לא רק קרן, כי באו העדים לפני אישורדה. אין מויסיף חוימש, אין בכלל דין חוימש, ואפילו שהחוימש והכפל לא שווים, שבאופן כזה רבי ינקב יחייב אותו לשלם חוימש בנפרד, חכומים פותרים. אבל אושום הוא כן חייב על זה נשבע לשקר. שיטה שלישית, הפשטים בהירכה גאימה הוא בא גם לפתור מאושום. אין חוימש ואושום משתלם במוקם שיש כפל, כמו שנראה מהפסוק. הקופרנים טוען רבי חנינה, שמהברייסה הזו אפשר לסייע לשיטת רב. למה? כתונם <מח> מי אס בדברי רבי אינקב, חוים שוי אוי ללאי בכפי אלוהי דבר רבי אינקב, ואמרנו צריך להיות שווה. איך דומה? אילא אימא דמי כורש אביה דלת, ולבסוף שוויה דלת, ותמיד היה שווה ארבו. חוים שוי אוי כפי לארבו, כפל של דלת זה עוד דלת, וחוים שזוז כמו שאמרנו, דלת מוסיפים <מח> עוד רבע כדי שיהיה חוים אש אחרי ההוספה, אז זה רק זוז, וכיוון שזה לא שווה, זה ארבע וזה אחד, אז זה לא נקרא מהחוימש אלו עליו, איך יכול להיות ששניהם יהיה אותו סכום? דמי קורר שווה ארבו. ולבסוף, בשעה שהוא הוא קיבל, קיבל אה, חפץ שהוא שווה ארבו. והוא טען, טוען תאינס גנב, בשעה שעה שווה ארבו. ולבסוף, עכשיו שבאים לחייב אותו, שווה זוזה. דקפי לזוזה, וחויים שזוזה. שניהם זוז, על ומה רואים כאן? למה שניהם יוצא זוז? קרן, קיין שגונב. הקרן, כאין שגון, שעה שהוא טען טען, אז גנבי ואז הוא נעשה גנב, זה היה שווה ארבו. והחוימש הולך על הקרן. הקרן, כיוון שהקרן הוא ארבע, אז החוימש שלו זה אחד, כדי שאחרי שנוסיף זה יהיה חמישית, אז זה זוז. תשלום הכפל, ותשלום ארבע בחמישית, כשעה שמו את זה בדין. וכעת, החפש שווה רק זוז. אז הכפל הוא גם זוז. אז שניהם זוז. אז מוך, חכי כי אם קרן הוא לא כאין שגונב, אלא כמו עכשיו, אז החיימש הוא לא זוז, אלא רבע זוז, כי כעת זה שווה רק זוז. ואם הכיפל כן שגונב, אז הכיפל לא ארבע, אלא בהכרח, כמו רב, עומר רובז זה לא ראייה. לא יהיה לו מדובר דמי קורא שביא ארבו, בשעה שועה תנתן הסגן הנאבשת בשעה סמונה בבית בדין, נע משווי ארבו. ודקוקה שכפי לדלת, וחיימש שזוז זה לא שווה. או חיימאס קינן, וגוינשי וחוזר ונשבע, ארבע פעמים, הוא נשבה שזה נגנב ממנו. ואוידו שכל ארבע שבועות היו לה שקר. ואותו רומא וחמישי סוב, אותו ריפסו חמישי חמישיוס ארבע בקרן אחס. על כל שבוע בפני עצמה הוא מתחייב בחוימש. במילא ארבע חוימשים, אז כל חוימש זה זוז, אז ביחד זה ארבע. ועכשיו הכיפל הוא גם ארבע, אז יוצא שווה. אומר רבי עקב, הוא משלם ארבע ויוצא ידי חובת כיפל ויוצא ידי חובת חוימש. עומא אמר, מה ראינו בברייס ואחר אומרים? מראש אוי בחמישי סוף, מומן המשתלם בראש, מויס איפ חוימש. מומן המשתלם בראש, כי יש כפל, כי יעדים חייבו אותו, אי מויס איפ חוימש. משמע אבל אושו מייסע, למה? מייש נחוימש דולי משל, מרסים בראש ובחמישי סוף, רק אם משתלם בראש יש חוימש, אושם נמר למשל, דוכסים בפסוק אחר כך, בראש ובחמישי סוף, ועשה שומרים. אז גם זה רק אם הוא משלם רק קרן? עונה הגימור אמר לך קום. אם הכתוב וחמישי סוב והשומוי, אתה צודק, כתוב ועש השומוי. זה מפסיק, שור שום לא קשור לזה אם הוא משלם קרן או כפל, או שום תמיד יש על שועש שקר. רב שם ביוחאי, כתוב הרי וס עם ו, אר וכו, זה כן מערב, שזה כן תלוי זה בזה. ורבונו נאמר אלוך, אם באמת התיר רוצה לערב אותם, לא ליכטוב אחר המון אלוהי וו ולוהי אס, אז בהכרח שיש כאן כן הפסק. רב שם ביוחאי אומר אלוך, לא. אס לא יסגד ולוהי כוסב. לאף סוכה גבויה. שזה אושום, אין אדייט, זה חיימש, לא דרך ארץ לערב אותה ממש ביחד. אז היו חייבים להכניס אס, אלקו חוסב ווב, ארווה קורו שכן תלוי זה בזה, ולכן לדעת סבשם ביוחאי, הוא פטור גם מאושום. מביאה גימורי אומה רבי אלוהי. כמו שנראה בעזרת השם הדף הבא, דורשי מפסוק שגנב קונה את הגני ובשינוי. דהיינו, אם הוא שינה זאת, למשל, הוא גנב צמר ועשה מזה בגדים, אז זה נהפך, נהפך לשלו. הוא כעת צריך לשלם רק את דמי הגניבה. עומר רבי אלוהי, גונב טולה, הוא גנב כבש ונעשה עיל. כשעוברים על הכבש 13 חודשים מאז שהוא נולד, אז הוא נקרא עיל. או שהוא גנב עגל ונעשה שוער, אחרי שעוברים שנתיים מלידתו, מקבל שם שוער. אפילו שזה קורה באופן אוטומטי, נעשה שינוי ביודוי של הגנב, וכנוי. הוא קנה זאת בשינוי לזה, להומילסום, מרש"י, לעניין זה, שאם אחר כך טובח ומוכה אחד משניהם, אז שלא יהיו טויבי שלא יהיו יהומויכר, הוא פטור מדלת ווי, כי הוא כבר טבח ומכר את שלו, הוא חייב רק את דמי הגנבה. ומשמע מרש"י, שרק לעניין זה הוא קנה זאת בשינוי. אבל זה לא שינוי גמור לקנות את הגנבל לגמרי, כי זה שינוי שלא נעשה על ידי איזושהי פעולה, זה באופן אוטומטי הוא גודל. 아, באמת, יש ראשונים שחולקים שזה שינוי גמור, כי אם זה שינוי זה שינוי גמור. אומר רש"י, אבל קרן וקייפל ודאי שמשלם. קרן קיאשתה, לפי השווי העכשווי, לפי השווי של שור ולפי השווי של איל, למה? כיוון שלמדנו בדף הקודם, שרבו אומר תברוי שעשיה משלם, כמו שזה שווה כעת, בשעה שהוא שחט אותו, שהוא מכר אותו. הוא שווה יותר, יש כאן סיבה חדשה לחיוב של קרן, כמו השווי העכשווי. וכיפל לומר רש"י, כאין שגונב, שגון או אב, אוי כי ש"ס עמוד בדין. מה כוונת רש"י? כמו שנראה בסוף הסוגיה, שזה תלוי במה הוא משלם. האם אה הוא משלם עם תלויים, או שמשלם בכסף, כמו שנראה בסוף הסוגיה. אי סיבי <הוא ורבי חנין חנית> <או> רבי חנין אל לו> רבי לוהים. הוא בא ומוכיח מברייסה, שזה לא נחשב כשינוי. למה באמת זה לא שינוי? <חנית> אומר <חנית> רש"י לאלון, כי זה בום איילוב. איך רואים זאת בברייסה? הברייסה אומרת מפורש, גונב טולה ונעשה איל עגל ונעשה שוער, משלם תשלומי כפל ותשלום ארבע וחמיש, או אם הוא שחט, או מחר, כאין שגונב. אז רש"י מציין שעוד מעט נראה שהגמור מקשה על רב, שרב הרי אמר שתשלומי כפל ותשלומי דלת ואי כשאס עמודי בדין, כאן כתוב כאין שגונב, על רב שאמר שתברו אישה שמשלם דלת כמו שישווה כעת, זו לא קושייה. כי באמת הוא ייתן לך רק כפל בדלת ואי קין שגונב, כשווי של טולה וכשווי של עגל. הבאמת הקרן, הוא משלם כשווי של אייל, כשווי של שור, כי תאורי שס, אז תפיחו מחירי. אבל כל פונים על רבי לואי זו קושייה, וישא כדאי תוך קניה בשינוי. המאי משלם בכלל תשלום מדלת ואי, שלא יהיו תויבי אי אך, שלא יאמרו איכו. רוב מרליי אמר לו רבי לואי, הברייסה הזו משובשת, למה? ולא מאי, שינוי לא יקונה. המים משלם כאין שגונם, לשלם כאשת. ממון נפשך. אם אתה אומר שזה שלי, זה השתנה מתולל לעיל ומעגל לשוער, זה לא שינוי, כי זה דרכה של בהמה, היא עומדת לכך. אז ממילא, כשהוא בא והוא מחזיר את העיל או את השור, אז כביכול הוא משיב את התלבת העגל שהוא גנב, כי זה הבהמה שהוא גנב, שהם נעשו כך, כמו שהם רגילים להיות. אם כך, אז זה לא התייקרות, זה הבהמה עצמה שהוא גנב. אז למה הוא צריך לשלם? כי שעס הגניבה, הרי זה עצמו הגניבה, הוא צריך לשלם כמו השור, כמו העיל, לא כן שגונב, אלא אומר ברייס המשובשת, או מרלי, אומר לו, רבי חנינה לא, כי אשת היינו תאם מדלו למשלם, משום דור הגנב גנב תועלת הבית, טור רגם ומינוך, שור גנבתי עמך, גנבתי עגל, דיך רגם ומינוך, עיל גנבתי, גנבתי טולה. נכון שזה לא נחשב כשינוי. לגבי לחייב על טביח ומחירי, אבל למייסה זה לא אותה בהמה שהוא גנב, זה השתנה לבימה אחרת, ולכן זה לא ממש הגניבה שיחשב זה, כן שגונב, כן שגונב באמת זה עגל, זה טולה. עומר לי, אמר לו רבי לואי, רחמונה נצלם מאי דייתא, כי אי אפשר להבדיל ביניהם, אם זה שינוי, אז זה שינוי, אם זה לא שינוי, זה לא שינוי. ומילא אמרייסה משובשת. עומר לי, אמר רבי חניניה, אדרבה. רחמון הניצלם ידע את תדעוך, כי ודאי שאין אין, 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 אין קשר בין שני הנידונים, בין הנידון אם זה כן שגון אב או לא, ובין הנידון אם זה נחשב כשינוי או לא. זה לא נחשב כשינוי לגבי לפתור אותו מתביך או מחיר, אבל זה כן נחשב כהסבמה אחרת שזה לא כן שגון אב. זה היה המסע ומתן ביניהם. מה זכיף לו רב זירה? נכון שרב חנין טוען שבברייס הזה מוכח שזה לא שינוי, ומה את ההסבר שזה לא שינוי? כי זה ממילק או שובח, אז שיהיה אומר, כמו שדיברנו לעיל, ולכן זה לא נחשב כשינוי. אבל ונקנינו בשינוי השם, זה ברור שהשם השתנה. קוראים לזה כעת שור, לא עגל, קוראים לזה אי ולא תולה, ושינוי השם זה גם קניין לגנב, אז למה הוא מתחייב בדלת ועיק, שהוא טובח ומוכר, שלא יהיה טובח, שלא יהיה מוכר. רום הרובד זה לא שינוי השם, באמת שור בן יואימוי, גם קורו שוי, בדרך כלל קוראים לשור רק אחרי שנתיים, אבל גם ביואימוי קורו גם אייל בן י מנהל זאת, שור ביום מקור הוא שוי דכסיב, שור אוי כסב אוי עז, כי וולד. מיד בלידה קוראים לו שור. איל ביום מקור הוא יום דכסיב, יען כבבינו אומר ללובו נערמי, אני עבדתי אותך כל כך במסירות, ואיל צוינכו לא יאכלתי. אז אם איל זה שהוא גדול, אז מה אומר לו? אי לימודו לא לי יאכל, כבוסי מוכל. אלא לאף שמע מינו, גם איל ביום הכור הוא איל. חוזרת הגימור כעת מכל מקום קשה, מעברי של רבי לואי. אז נכון אומרים הראשונים של לא דודו טען שהברייסה משובשת, אבל הגימור רוצה כן ליישב את הברייסה. עומר אף שישס. אומני ברייסה זו בי שמאי. דאמרה שינוי מוי אי מדס. הם סורים שאפילו שהשתנה החפץ הגניבה, החפץ נשאר במקוי מוי ולא יקונה. הם חולקים בכלל על העניין שגנב קונה בשינוי. ממילא, אז לכן הברייסה מחייבת בדלת ואי. אפילו באמת. שזה מה שנהפך מתולל לעיל, זה כשינוי, כמו שרבי לא לואי אומר. אבל הוא לא קונה זאת, אבל כיוון שזה שינוי, לכן מחי... מחייבים אותו בתשלום, רק אין שגונב. היכר רואים שזו שיטס בישעה מיידתני. נוסן לא באסנונו, הם מדברים לגבי מה שכתוב בפסוק, לא יסובי אסנן זוינו מחיר כלב ביש ה' אלוקיך ולכונדו, כי שיבס ה' אלוקיך גם שניהם. אסור להקריב. אסנה זוינו, מה שזוינו קיבלה בתשלום עבור הזנות, זה פסול לקורבן, או אמר שהחליפו, כלב, אדם החליב כסף, כבש תמורת כלב, הכבש הזה הוא פסול להקרבה. אז אומרת הברייסן, לא סתם באסנון, אדם שילם באסנה זוינו, הוא שילם לה חיטים. והאסון סוילס, יש גורסים אסון היא עשתה את החיטים לסוילס, זה שינוי. וכעת רוצים להקריב את הסוילס למינכו. או הוא נתן לזייסים אסון שמן, הנובים אסון יין, טונר חולר ברייס אחת למדנו. אוסו, זה אסור לאקרוביה, למינכו, לנסוכים, וטוני חו דמוטו. ואומר רבי יוסף, טוני גוריון הם מאספירק, עבד גוריון, המקום מאספירק הוא שנה, בי שמאי אויסרין, ובי סילל מתירין. אז אין סתירה בשתי אברייסס. אברייסס שאוסו זה גדס אז בי שמאי, אברייסס שמוטר זה גדס אז בי סילל. מאיתיים אלה בי שמאי דכסיב, כמו שהזכרנו את הפסוק, לאיסו אביב, כתוב שם גם שניהם גם, לרבי בשינוי, גם אחרי השינוי, למשל חיתם אסון ובייסילל כתוב שניהם, ההם בא לומר לי הם ולא שינויהם. וביישם היה הוא הם ולא יבלודויסם ודורסי. אם הוא נתן לבאס לה, נתן לה פרה והפרה ילדה, אז אב לה דו כאשר לה אבל לא שינוי, שינוי נשאר אותו דבר. ובייסילל תרתי שם אסמינו. את שני המשמעויות לומדים מכך, הם, רק הם ולא שינויהם, הם ולא יבלודויסם. בבקשה הגמור בייסילל להכסיב גם, אומרת הגמור גם לבסילל קשה, מה זה בא ללמד? אז למייסע? אז לבי שמאי רואים שהשינוי לא משנה את החפץ. אז כך גם לגבי גניבה, השינוי לא גורם שהגנב יקנה זאת. אז זה מתאים אברייסע קדז בי שמאי ורבי לואי קדז בי סילב. אומרת קטע גימורי עד כאן בפליגר, רבי לואי ורבי חנינא, אלא דמר סובר שינוי כהנה. רבי לואי סובר שכזה שינוי של כלי ונסאייל הוא קונה זאת לגנב, אומר סובר אין שינוי כהנה כזה שינוי. אבו ליה שלומי כולה עלמא כדמי קורם משלם. כאין שגונב, דקוטונה בברייסה משנה תשלום כפל ותשלום ארבע וחמישהו כאין שגונב. אז הכפל לרבי אלוהא דלת ואי אין, ודלת ואי לפי רבי חנינא שהוא סובר שיש, או יוקרא וזולה בלי שינוי, אז גם דלת ואי לכולה עלמה כאין שגונב. הם מסכימים לדברי הברייסה בעניין הזה. ליהם מתאבת יופתא דרב, דרום הרב קרן כאין שגונב משלם. תשלום הכפל תשלום לדלת ואי כשעשה מודל בדין. אם זה הוזל, כמו שראינו, כל שכנים זה הוכר, שאז אפילו קרן מחייב רב, כמו כעת, כמו שרב אמר, תעברו רואי אסיה, משלם ד', או מה רובה, באמת יש הבדל במה הוא משלם, תלויים כדמי קורא, אם הוא גנב תלה, והוא התייקר, ואחר כך הוא שחט אותו. אז רב מודה, שאם הוא בא ומשלם תלויים, הוא בא לשלם, למשל הוא גנב כבש, שא. והוא שחט אותו, הוא צריך לשלם ארבע, סיים. והוא בא מביאים, הם באמת בהמות. אז כיוון שטו לגונב, טו למשלם, אז הוא משלם כפל וד' וא', הוא משלם כדמי קורק, כאין שגונב. ובזה מדברת הברייסה. דומים, אם הוא בא לשלם עם כסף, אז צריך לשום. אז קשה עכשיו, שמים כמו שעשה מודה בדין, ובזה דיבר רב. כך מפרש רש"י, והרישיונים מבערים באופנים אחרים, טויספס ועוד, רוב הרישיונים מבערים באופן אחר. עד כאן דף סמכי.